הנגב יצאים לעצים מפקיעים, נולדתי פה, מאז חולמן הבית, אנחנו פה. בהתחלה היו רק יהודים, לפני 500 שנה פה רק יהודים. כבר ערבים מכל העדות וגרו ביחד, הרוב היה יהודים. אולי גרב, כמעט בכורים, גרב מספר את סיפורים, רבי שמעון בר יוחאי, ברח ל... מה הבאתי פה? אני אוריאל רוזנבאום, ואני בן 36, גר בכפר פינס, אבא לחמישה ילדים, שחקן, במאי. של מי הנער הזאת? של זאב. זה זאב, באו הטורקים, לקחו אותו לצבא שלהם, ואנחנו שילמנו להם שוחד, ובכל זאת הם לקחו אותו. זה זאב, מת שם? נקבר? לא נקבר? עד היום לא יודעים איפה הוא. אמרו, זרקו אותו באיזה בור של סיד בבאר שבע. זאב, בוא נעליים שלך מוכנות! טיילתי פה פעם אחת, דפקתי על הדלת של הבית של מרגלית, שמעתי שיש פה שתי נשים יהודיות. ואז מרגלית פתחה את הדלת וביקשה שנעזור לה, כי אמא שלה מאוד חולה, היא הייתה שכובה, אישה מאוד מאוד מבוגרת, היא הייתה כבר בת מעל 100, והיא הייתה צריכה אחות שמהר מהר תיתן לה זריקה. ואיכשהו מיד התגייסתי לעזור למרגלית, וכבר יום למחרת מצאתי את עצמי שוב פה בפקין, ואחר כך באתי לפה עם תלמידים ועזרנו לה בחקלאות, ובאנו ללמוד פה, ונוצרה איזה כימיה ביני לבין מרגלית. אחד מהמשפחה. איזה אחד מהמשפחה? זה משהו רחב, גדול. כמו המשפחה. אומרים, אך בלי אמא ואבא מתנת אלוהים. וכשבאתי לפה ופגשתי את מרגלית, זו הייתה נראית לי דמות שפשוט קפאה כאילו 2000 שנה. כאילו עם המשפחה של אותם תנאים שאנחנו מחפשים בגמרא ובתלמוד, פתאום חיה כאן עם אמא שלה, עובדת אדמה, שומרת על בית הכנסת, מאוד אסוציאטיבית ו... המולדת שלנו לא לעזוב את המקום, יכולה לחיות כמו שאתם, כמו שכל אחד חי בתל אביב, בחיפה, בירושלים, חיים יותר טובים, יותר שקטים ולהיות מיליונרת, אבל לא לעזוב את המקום הזה. זה המקום, ירושלים השנייה שלנו בארץ. ירושלים עיר הקודש, היא קדושה לעם ישראל, זה הפקין השנייה גם כן קדושה, היא פה מקום הצדיקים. אני מקווה שנהיה לבד שיבואו עוד יהודים לפה. קודש, מוסמל מנורת שבת הקנה, אתרוג, לולב, שופר ונחתם. את האבנים האלה לא מקום שלהם הקבוע. הם היו בשכיבה אחת מן השנייה שעומדת במנורה. מדוע הם היו בשכיבה? לא בעמידה, באמת לחורבן הבית. זו פה שיפוץ האחרון על ידי יצחק בן צבי, יכונה לברכה, זה מדינת ישראל, לפני שהיה נשיא הראש הלאומי, מילות הצוענים בחדש שהמדינה קמה, שהמדינה תהיה לעולם. וכל אחד והתפקיד שלו בהצגה הזו, ומה יקרה? ייגמרו לך חפולים באמצע הצגה. אולי, אנחנו נתחילי בקהילים? כן. כבר 10 סקים של חפולים גמרת לקלף בהצגות האלה. מה את עושה איתם? לא יודעת, לא. מה זורה? ושום פעם קוצרת ושום פעם זורה? כותפת. בגדול אנחנו שני שחקנים שמופיעים ביחד בהצגה. בית זה לא חלל וזה לא אבנים וזה לא... זה אפילו לא מקום. בית זה יותר המשפחתיות. לשמור על המסורת ולגור בבית ולעשות כבוד לאנשים, לא לעשות רע לבן אדם, לעשות מצוות. אנחנו חלוצים, נבנה את הקיעים, נבנה את הקיעים. בסוף כולם היו מוחאים למחיאות כפיים. אסעד היה יושב בכניסה לכפר, מכין קפה לאנשים, ותוך כדי קפה מספר סיפורים על משפחת זינאתי. לחיות רק בפקיעין. בואו נלדתי פה אחים ופה עמות. זה העיניי אל ההרים, מאין יבוא אזרחים.
לכם העם אדוני עושה שמיים בארץ. אני לא ינו ולא ישן, שום לכם, שומר בישראל. אדוני שום לכם, אדוני אצלכם, על ידי מנכם. מה השמש להקחם וריח בלילה. אדוני שמרכם בקור רע. מול את נפשכם, מוצאתכם מעתה ועד עולם. שברך אבתנו אברהם, יצחק, יעקב, דוד ושלמה. ברך את גלעד שליט יבוא אבשלום הביתה. ברוך הישר, כמו כל החיילים עומדים למשמר, ובשם נמצאים, כל החיילים השבויים, כל החיילים השבויים.